כבוד בשבילו, שהוא כל הזמן, אני יודע שכל הזמן עסוק, או כל הזמן יש לימודים, יש חברים, יש חברות, יש טלוויזיה, יש מחשב, יש המון דברים. אבל בשבילי מוזיקה זה חיים שלי. ושהוא כל הזמן מצא זמן בשביל מוזיקה, שכל הזמן הוא באמת רוצה כל הזמן עוד יותר טוב. זה בשבילי כבוד גדול לאורי. והוא, אני מרגיש, והוא ענה אותי עם שהוא רוצה בכל השיעור משהו לעשות, שאני כל שיעור, מתי שאני בא, אני שומע איך הוא לאט לאט מתקדם. אני רוצה להגיד, היום אחרי בצהריים, אנחנו עשינו שיעור, ויש כמה מקומות, ובמקומות האלה אנחנו דיברנו, והוא הספיק לעשות את זה, ואני שומע. תודה רבה לכולם. בוריס, אנחנו מגדלים לך פסנתרן בדרך. צריכה לשאול אותם קודם. תראה אותו על הפסנתר. ראית את אריה על הפסנתר? אני חושב שבאמת אתם תהנו לערב הזה. אני חושב שאתם באמת יכולים להרגיש שפה באריאל, לא בתל אביב, לא בבאר שבע, לא באשדוד, לא בחיפה, פה באריאל יש ילד שמנגן ככה כמו אורי. ותודה רבה להורים